אני נולדתי לעולם הנפלא הזה לפני 12 שנה, ובעצם אנחנו כאן היום כדי לחגוג את בת המצווה שלי. ההתרגשות הייתה יום למחרת, כי את הלידה אני לא זוכרת, כי עברנו את זה בחדר ניתוח. בלידה די מתוחה הייתי אומר. מה זה מתוחה? כי הייתה מצוקה עוברית, ככה הם חשבו, ובדיעבד התברר שהיה בעיה במוניטור. Первый ребенок у нее было очень сложно. והם לא לקחו סיכון. לקחו ישר לחדר ניתוח, ניתחו, וחיכיתי בחוץ בלחץ כמובן. וכשחיכיתי אז מביאים את התינוקת ישר לאבא, והביאו אותה אליי אחרי ניתוח קיסרי. אחרי שהתעוררתי, בערב הביאו לי אותה. ראיתי אותה, הייתה נראית כמו סינית קטנה. הייתה כולה עטופה בקרום כזה. עם שפתיים אדומות וורודות, יפהפיות. היא הייתה הכי יפה שם. יכולנו לראות אותה מרחוק. באמת. ילדה יפה הייתה. חמודה. Ну, естественно, обрадовались очень. Сразу поехали в больницу, увидели ее, даже подержали на руках. Красивая, миленькая, да. שפתיים כאלה אדומות, אור כזה לבן. הייתה כמו סינית קטנה עיניים. בקיצור, הייתה בובה קטנה. זה נכדה ראשונה להורים שלי, ובכלל ילדה קטנה ראשונה, הייתה שמחה גדולה. תמי שקלה, 3 קילו 600. 3600. 3,775. אם אני לא טועה, 3 קילו 735. אצלי כולם מסיימים עם 5. חמסה. היא דמתה לעצמה, כמובן, כמו כל ילד שדומה לעצמו, אבל היה לו דמיון אליי, וגם לסווטה. גם לאמא וגם לאבא. חצי. מאיפה אני יודע? אני עוד לא נולדתי שהייתה, והכרתי אותה רק כשהייתה בגן. ולכי כבר. היא מאוד אהבה ללכת לגן ילדים. מצידה לא היה לחזור משם, הייתה שולחת אותי, הייתה אומרת, אני לא רוצה לבוא. כן, לגן עם סווטה הייתה הולכת בבכי, עוד עם הפיג'מה של השינה, היא לא רצתה להחליף בגדים. לא רצה, הייתה הולכת עם הפיג'מה, הייתה עקשנית. כן, הייתה קוטרית לא קטנה. קוטרית זה לא מילה. Не была она капризная, она была очень послушная ребенок. Хорошая девочка, послушная. לא, היא לא הייתה קוטרית, היא... הייתה בלגניסטית. לא קוטר, בתור תינוקת אני מדבר. ועשתה עליי כמה פעמים פיפי. הרבה הייתה אומרת לנו, הביזיינה צ'יצ'יצ'י, היא הייתה קוראת לנו הרבה. הייתה רצה באמצע הסלון סביב השולחן, והייתה מנהלת לכולם איך לשיר, איך לרקוד, ומקפיצה את כולם, תרקדו איתי, תשירו איתי, היא לא התביישה מכלום, הייתה שרה, הייתה רוקדת, עם הבקבוק שלה ביד. תמיד הייתה הולכת עם החלב שלה. היא הביאה אותם פעם אחת מבית ספר. לדעתי אין ילד שאין לו קינים. עד כדי כך שלא ידעתי מה לעשות, עשיתי לה קרב. ותמי לא אהבה את זה כל כך. לא. בלשון המעטה. אני חזרתי מהגן, ואמא קילחה אותי. אחר כך היא ראתה בעזרת המסרק שיש לי קינים בשיער. ובגלל מי זה? בגלל תמי. די, נו, מה זה? הייתה חברה מאוד טובה, היא תמיד עוזרת לנו, והיא חכמה מאוד, ואני אוהבת אותה מאוד, והיא גם יפה מאוד. היא אוהבת לצייר. תמי חברה מאוד טובה, היא מצחיקה, היא חרוצה, היא רוקדת יפה. No. Here. My loneliness is killing me. One more time. הלכתי עכשיו להציץ על הציונים שלה, 90, 110, 97. באמת מדהימה, מכינה שיעורים, חבל על הזמן, אם היו לי רק כאלה, החיים שלי היו ממש חיים שלווים. ואני חושבת שהיא אוהבת אנגלית והיא גם משתתפת בשיעורים.
וממש כיף לי איתה. קודם כל מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה בהכל. והצלחה עם הבנים. הצלחה עם הבנים. באמת. In sync. Now you may get down. 3, 4. היא כל הזמן מראה לנו ריקודים שלה. עוף מפה, תומר! קרציה. זאת חן כהני, ילדה חייכנית ואוהבת לשיר. מעיין, טובה נוראה בריקוד. זאת יובל, טובה בלימודים. תמר, אותה אני מכירה מכיתה א'. חן נחמיאס, אוהבת לרקוד ולצחוק. וגם אני פה, אני אוהבת לרקוד, לשיר ולשחק עם חברות. דנה אוהבת לרקוד וטובה מאוד בשירה. דקלה, אוהבת לרקוד, לשיר ונורא מצחיקה. קורל, טובה בספורט וגבוהה. רני, טובה בספורט ובריקוד. גל, טובה בלימודים. קמיל, מצחיקה נורא. שיר, מצחיקה את כולנו בקלות ואוהבת לרקוד. בר, טובה בריקוד ומצחיקה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד דברים אהובים עליי, אז בואו. את החופש הזה לא יקחו מאיתנו. אז זה החדר שלי. זה הכדור שאנחנו לא עושים אותו הרבה, אנחנו לרוב קופצים עליו, משחקים איתו. לא חשובה השעה. יש לי פה ספרים שאני מאוד מאוד אוהבת. הנסיך הקטן, יש לי 2 ספרים של מנהרת הזמן, ספר אל עצמי שזה ספר יפה ומרגש, וסיפורי אהבה ראשונה שזה גם ספר שאני מאוד אוהבת. זה משחק של תומר. יש לי פה נר ריחני, יש לו ריח נהדר, וגם פה יש לי. אני מאוד אוהבת נרות ריחניים, זה עושה אווירה טובה ונעימה בחדר. פה יש לי איפור. זה מה שאני עושה בערך כל יום לפני שאני יוצאת, למסיבות, לבית ספר אפילו ולכל מיני מקומות. יש לי פה יומן כזה שכל סוף שנה חברות והמורות כותבות לי בו. פה יש לי תכשיטים וכל מיני דברים וקשקושים שאני אוהבת. זה הזמן שלנו, מה שלא נזכור, מה שלא נשכח, מה שלא נבין, מה שלא נסלח, מה שלא יעבור, מה שלא ילך, מה שלא נגמר, מה שימשך. פה יש לי תמונה שאני ציירתי, כאילו עשיתי וצבעתי שהייתי קטנה יותר. זהו, וזה בסך הכל החדר שלי. ביי. ביי. אני שמחה שבאתם, אוהבת אתכם. גם אם נשאר לנו רק עוד קיץ אחד. Я тебя желаю, чтобы ты была счастливая, умная девочка, чтобы ты закончила все учебы, приняла высшее образование, чтобы была счастлива в жизни и никакого труда, в общем, не видела. Я желаю ей быть большим человеком и желаю ей удачи в ее жизни, успехов, удачи. Главное, встретить молодого человека, и чтобы у нее сложилась жизнь, чтобы нас радовала, ее жизнь, чтобы нас радовала. אמא שלי הייתה אישה נהדרת, וקוראים לך שם שלה, ואני רוצה שאת תהיה מאושרת, והיא ילדה טובה,
ושהיא מלמעלה, רק דברים טובים ימסור לעולם הזה שיתגשם לך כל חמודה. שבלי יהיה בריא גם שהוא מאוד מתרגש עכשיו. יש לו כזה, הוא כל כך מתרגש שהוא שומע בת 12 ויש לנו בת מצווה, הוא כזה מתרגש שבא לו לבכות כל רגע. I love you, סבתא, מתה עליך. אני מאחל לך שתצליחי במה שתבחרי, ואני יודע שאת ילדה חכמה ותעשי את זה. אני מאחל לך כל טוב, שתגדלי להיות ילדה ונערה טובה כמו שאת עד עכשיו, ותצליחי בכל דרכייך. תמי שלי, אני אוהבת אותך, אני מתה עלייך, אני מאחלת לך מכל הלב, עם כל האהבה שבעולם, את כל הדברים הכי טובים שאני יכולה לאחל לבן אדם, שחלומותייך יתגשמו, שלהורים שלך יהיה רק טוב ממך, כמו שיש להם עד עכשיו והיה להם עד עכשיו. מה את רוצה לאחל לתמי? אני רוצה לאחל לה את כל אני רוצה לאחל לתמי, רוצה לאחל לך את כל המזל שיש בעולם, שתרגישי טוב ואנחנו ואנחנו אוהבות אותך. מה אנחנו מאחלים לתמי? מזל טוב, ושאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותה. מה אתה? זהו, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותה. אם אני אוהב אותה, אז כן, למרות שאני מציק לה, והיא מציקה לי, אני מציק לה. אני מתחילה. אני אוהב אותה, זהו. תמי, אני מאחל לך בתור אבא שתזכי רק לדברים טובים, שתגשימי את כל חלומותייך, ומה שהלב שלך רוצה שיתגשם. ומה אני אגיד לך? שיהיה לך רק טוב בחיים, יחד עם האחים, עם ההורים, עם כל המשפחה, ושיהיו לך חיים טובים ומאושרים. זה מה שחשוב, שבן אדם צריך למצוא בכל דבר את האושר שבדבר. ואני מאחל חיים טובים, מאושרים ובריאים, יחד עם ההורים ועם כל האחים ועם כל המשפחה. אני מאחלת לך, תמי, שתגדלי להיות ילדה מאושרת, ושאושר ילווה אותך עד כל החיים שלך. אני חושבת שזה הכי חשוב, ובריאות, שתהיי בריאה ושלא תדעי פצע הכי קטן, שיהיה לך רק דברים טובים בחיים. וכמובן שתהיי טובה וכולם יהיו אלייך טובים. זהו, מה עוד אני יכולה להגיד? רק דברים טובים. בריאות, אושר ואושר וחיים טובים. ושלא תעבדי קשה. שתטיילי כמה שיותר בכל העולם.